רגע לפני הכרזה לגלקסי נוט 9, בתשעה באוגוסט, באירוע שערך בניו יורק שבו אנחנו נהיה, אספנו את כל השמועות וההדלפות על פאבלט הדגל החדש של הענקית הקוריאנית, אז הנה כל מה שאנחנו יודעים על המכשיר החדש. עכשיו בואו נתחיל עם העיצוב. גלקסי נוט 9 יראה דומה מאוד למכשירים הקודמים, הסדרה עם כמה שינויים בודדים. אחד מהם הוא בגב, וזה לא רק המצלמה הכפולה שהיא עכשיו לרוחב במקום אחת מעל השנייה, אלא קורא טביעת האצבע זז בדיוק למקום שתמיד חשבנו שהוא אמור להיות בו, בדיוק איפה שהמצלמות היו. אתם זוכרים איך תמיד זה? עושים טביעת אצבע כזאת ענקית? זה בדיוק זה. עכשיו על המסך ומאחורה לא תמצאו זכוכית גורילה גלאס 5 ומסגרת אלומיניום. גם הפעם יש כפתור ביקסבי מיותר, די רואים שסמסונג ממש דוחפת את העוזר האישי שלה. לנו עדיין לא רלוונטי כי אין תמיכה בעברית. הטעינה עדיין תהיה USB-C ועדיין יש שקע אוזניות רגיל. עכשיו אחד השינויים שיעשו פה הוא דווקא בעת, ה-S-Pen, שאני יודע הרבה אנשים אוהבים אותו, אני אישית אוהב לצבוע איתו. יש אפליקציה נחמדה כזאת שמגיעה למכשיר. השמועות מדברות על זה שהעת יתמוך בבלוטוף, ככה שיכול שיש סוג של שלט רחוק, מה בדיוק הוא עושה אבל אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו נגלה את זה חמישי הבא. שהמסך הוא סופר אמולד גול 6.4 אינץ'. הרזולוציה פה היא QHD פלוס, שזה 3200x1800, וזה תקן שהוא בכלל 16.9. אבל המסך לא יהיה 16.9, אז מעניין לראות איך בדיוק סמסונג תשלב את זה וכמה שוליים יהיו למסך. עכשיו לפי התמונה לא יהיה חריץ, אין את הנוטש הזה למעלה כמו שיש אצל שאר החברות, והתצוגה לא תגיע לקצוות מעל ומתחת למסך, אבל כמו שאר המכשירים של סמסונג כן לקצוות בצדדים. עכשיו השדרוגים העיקרים בנוט 9 היו דווקא בחומרה. הפעם זה מגיע מעבד סנדרגון 845 של קוואקום, זה ארצות הברית וסין, או אקסינוס 9810 שזה פה ושאר העולם, זאת אותה חומרה אגב שאפשר למצוא גם בגלקסיס 9. עכשיו זיכרון רם יהיה פה בשישה או שמונה גיגה, יחד עם אפשרות אחסון די גדולה, אפילו ענקית. 128 ג'יגה, 256 או 512 ג'יגה, וכמו שזה נראה בכלל לא תהיה גרסת 64 ג'יגה, אז אתם יכולים לדמיין את המחיר ואנחנו נגיע אליו בסוף. שהנוט 9 יגיע ישר עם אנדרואיד 8.1 אוריו, זה עם הממשק היהודי של סמסונג בגרסה האחרונה שלו. עכשיו אתם זוכרים את המצלמות הכפולות שהסתובבו ככה הצידה, הם יצמו תמונות בגודל 12 מגה פיקסל, המצלמה הקדמית אמורה להיות 8 מגה פיקסל, שזה די בדיוק מה שראינו גם ב-S9 פלוס. אבל ההבדל הכי מעניין פה יהיה דווקא בסוללה. הפעם הבטריה צפויה להיות עם קיבולת של 4000 מילי אמפר. זה המון במכשיר דגל מהסוג הזה. עכשיו המחיר של המכשיר בארץ צפוי להיות באזור ה-3800 שקל ל-128 גיגה ו-5000 שקל ל-512 גיגה, זאת אומרת חצי טרה אחסון על הטלפון, תשלמו עליו לא מעט. אז אירוע שקה יהיה ביום חמישי הבא, 9 באוגוסט בשעה 6 בערב שעון ישראל. עכשיו סמסונג תעביר שידור חי, אנחנו לא. למה? כי באמריקה כשיש 2000 איש באותו מקום אז אין אינטרנט. מיד אחרי האירוע אנחנו נעלה את הכתבה עם hands on, ישר משם תוכלו לראות את המכשיר בידיים. עד עכשיו המכשירים של סמסונג הגיעו לארץ בערך שבועיים אחרי ההשקה הרשמית, אז אפשר לצפות להם באזור ספטמבר. אז אנחנו נהיה בהשקה עצמה בניו יורק, אז אם אתם רוצים לדעת מה קורה בזמן אמת, תעקבו אחרינו באינסטגרם ותעשו סאבסקרייב כאן למטה.